sensitive data ודאטה breaches. ובעצם אנחנו הולכים לדבר קצת לדבר על כמה אינסידנטס מהתקופה האחרונה, שאני מניח שהרבה מכם שמעו עליהם, אבל בכל זאת בשביל להכניס לקונטקסט. נדבר על הבעיה שאנחנו לומדים מהדבר הזה, ונלך לדבר על פתרון כשאני אתן איזושהי סקירה על מה זה runtime analysis, או בשמו הגרטנר יאס, איך זה עובד. מי שהיה בהרצאה שלי לפני שנתיים, אז יכיר חלק מהדברים, אנחנו לא נכנסים כל כך לעומק הפעם מן הסתם. ונציג כלי שאנחנו משיקים בימים אלה, שמאפשר לכל אחד ואחד מכם להשתמש ב-runtime analysis בחינם. זה לא טרייל, זה כלי חינמי שאתם יכולים אחרי ההרצאה ללכת ולהצטרף בבטא שלו, שמאפשר לכם בעצם למנוע פרצות של אבטחת מידע, פרצות של שתיקת מידע. זהו. טוב, אז אמרנו, מי שלא מכיר אותי, שיקרא עליי. קצת על קוורקיום, החברה שלי. אני חושב שרוב האנשים לא מכירים אותי. החברה שלי, קוורקיום, מתמחה בפתרונות של סקיוריטי לעולם ה-Software Development. אנחנו אלה שבעצם התחלנו עם טכנולוגיה של runtime, יאס בשמה חדש, טכנולוגיה שמאפשרת לנתח קוד בזמן ריצה, בזיכרון, נדבר על זה בהמשך, וגם, וזה הצד השני של מה שאנחנו עושים, והוא מאוד מתחבר להרצאה של היום, מאוד מוכווני דאטה. למה דאטה? כי דאטה זה הכל, ועל זה נדבר תכף. זהו, אם אתם רוצים לקרוא על החברה, אז גם זה יש באינטרנט. זה לא מדהים אינטרנט. טוב, למי שלא מכיר את הגרף הזה, הוא גרף מאוד נחמד, למרות שהוא בתקופה האחרונה לא כל כך מתעדכן, אבל וחבל. זה דאטה breaches, דאטה incidents. אנחנו מדברים על האקים שבהם נגנב מידע, ותכף נדבר על מה זה. אחד הדברים שחשוב להבין שכשמדברים על האקינג, בסוף, לא משנה אם זה application hacking או malware או כל טכניקה אחרת, בסוף מה שההקרים רוצים זה את המידע. אוקיי? כל התקפה היא בסוף מידע. לא, הנה, אולי אני גונב כסף, גם כסף זה מידע. כסף מיוצג בסוף ברשומה בדאטאבייס שאומרת יש לכם $50 או $50 מיליון. אוקיי? אם אני יכול לשנות את הרשומה הזאת, גנבתי כסף. כל האק, כל דבר בחיים שכולנו רואים, הוא בסוף סביב מידע. נכון, אלה האקים ספציפיים באמת מדברים על גנבת מידע, אבל בסוף הכל אנחנו רוצים לדעת במידע. ואחת הבעיות שאנחנו רואים, שהרבה מאוד מהפתרונות והטכנולוגיות והדברים שפועלים בעולם, שוכחים את זה. מתעסקים בטכניקה ובדברים, כי כולנו שסקיוריטי ואנחנו נורא טכניים, ואנחנו רוצים לזהות בדיוק את הקול האחרון והנוכחי שבו עושים את ההק, אבל זה האויב שלנו. אז בואו נדבר על כמה מהאירועים האלה. בחרתי על גבול באקראי. מישהו שם, כולם שמעו על מה שהיה בקוריאה, זה יחסית תקני. לא האק של אפליקיישן סקיוריטי בכלל, כנראה, שוב, ממה שיש באינטרנט. מישהו עובד זמני, הצליח לגנוב דאטאבייס מתוך אחת או יותר מחברות דירוג האשראי בקוריאה, ונגנבו כרטיסי אשראי של למעלה מ-50% מאזרחי קוריאה. אוקיי? למה זה קרה? אפשר לתת הרבה סיבות. יש הרבה סיבות למה זה קרה. זה קרה כי לא עשו וטינג טוב לעובד. זה קרה כי כנראה שנעלי ההרשאות שהם לא היו מספיק טובים. אבל זה קודם כל קרה כי המידע הזה ישב בקליר טקסט בדאטאבייס. בתוך אותה חברת דירוג אשראי, כל מספרי כרטיסי האשראי שכל האנשים ישבו בקליר טקסט. גם אם אותו עובד היה גונב מידע והוא היה מוצפן, מצבנו היה הרבה יותר טוב. בהנחה כמובן שגם המפתח היה מוצפן ולא יושב לידו בצד. אבל אנחנו רואים פה, אפשר לדבר על כל הדברים וכל הרמות וכל השכבות. הבטחת מידע זה לא דבר אחד, אבל בסוף, אם המידע היה מוצפן, היינו מונעים את הפריצה הזו. eBay, בטח שמעתם על הפריצה ב-eBay. מי שמע על הפריצה ב-eBay? כן, טוב, כולם, יופי. מה שכולם התעסקו בו בימים שאחרי הפריצה של eBay היה הסיסמאות. זוכרים? eBay
קוראת לנו לשנות סיסמאות, eBay אומרת שאנחנו צריכים לשנות סיסמאות, תשימו לב שאתם לא משתמשים באותן סיסמאות. למה? כי פרצו שם סיסמאות hash, לא גלויות כמובן, אבל כולנו יודעים שעל דאטאבייס של 150 מיליון איש, סביר להניח שיהיו אנשים שהסיסמה שלהם לא תהיה A, שטרודל, טילדה, G754, אלא רוב האנשים יהיה להם סיסמאות שבעזרת פסוורד קרקר טוב אני פורץ. ושוב, כשיש לי 150 מיליון רשומות, אני לא צריך לפרוץ את כולם, גם אם אני פורץ 20 מיליון זה בסדר. אבל אחד הדברים שלטעמי לפחות לא דיברו עליהם מספיק, זה שפרצו עוד המון מידע. מידע שהוא לא סיסמאות והוא לא כרטיסי אשראי, אבל הוא מידע אישי ורגיש וחשוב. ועכשיו אגב, זה יותר חדש, עכשיו תובעים את eBay על זה, שימו לב. Customer names, emails, physical address, phone numbers, date of birth. המידע הזה, שהוא לכאורה מידע ציבורי, הוא מידע שאי-ביי לא הצפינה. למה? כי זה בכלל לא נראה לה חשוב. הם הצפינו את הסיסמאות, בסדר. את המידע הזה הם לא הצפינו, וכתוצאה מזה אני עכשיו יכול להשתלט על הדאטאבייס ולעשות identity theft, כי כשאני יודע על אנשים הרבה דברים, קל לי לדעת עליהם יותר. דוגמה אחרת, Hospital Network Hacked, קצת יותר קטן, רק 4.5 מיליון רשומות. שוב, מידע שישב לא מוצפן. ושוב, מדובר לא בהכרח על כל המידע הרפואי, למרות שהבנתי שגם מידע רפואי נגנב שם, אבל שוב, דברים כמו Social Security Number, Physical Address, כל הדברים האלה שמכונים PII, ואנחנו נדבר על זה תכף, כל הדברים האלה כל הזמן נגנבים. כל הזמן נגנבים, ואנחנו משלמים על זה. ושוב, פה היה או פרצה אפליקטיבית, או שילוב של פרצה אפליקטיבית ומישהו מבפנים, אבל בסוף תמיד אנחנו חוזרים למידע הזה. אגב, למי שלא יודע, בארצות הברית אין תעודות זהות, מונפקות על ידי המדינה, ואם אתם יודעים את ה-Social Security Number של מישהו, את התאריך לידה שלו, את הכתובת שלו והזיפ קוד שלו, אתם בגדול הוא. כלומר, תוך כמה פעולות מאוד מאוד קצרות אתם הופכים להיות הוא, אתם יכולים להנפיק לעצמכם רישיון נהיגה עם תמונה חדשה שלכם, גם למקומות שרוצים תעודה מזהה, אתם הוא. ושוב דוגמאות, אדובי, מי שזוכר, עוד הק גדול, עוד פעם סיסמאות שהיו הש בצורה פשוטה, ללא סוד, שהיה הרבה יותר קל לפרוץ אותם, ועוד מידע, אם אתם זוכרים, אחרי האדובי הק היה אטרף מוחלט, אני יודע שהוא קצת יותר ישן, אבל היה אטרף מוחלט, כי אנשים גילו לתדהמתם, ארגונים, שאנשים משתמשים, לא עלינו, באותה סיסמה ליותר מאתר אחד. זה מדהים, נכון, אני בטוח שאף אחד פה בקהל שמומחה אבטחת מידע לא עושה את זה, אבל מה שקרה זה שאנשים, כיוון שאנשים נרשמו פה עם האימייל שלהם והסיסמה, אחר כך התחילו להשתמש בזה בשביל לפרוץ חשבונות ג'ימייל וחשבונות כל דבר אחר ובנקים, והיה מאוד צער, אני חושב שגם נגדם יש תביעה ייצוגית, למרות ששוב בארצות הברית על כל דבר יש תביעה ייצוגית, אז לא נורא מרשים. אז מה שאנחנו רואים, ובאמת לא משנה לאיפה אנחנו נוגעים, וכל דאטה בריץ', והיו לי אתמול ישבתי על זה וחיפשתי את סיפורים מעניינים, יש לי עוד 100 כאלה, כן? סנאפצ'אט וכו', וכמובן, תסלחו לי, התלבטתי נורא אם להוסיף את זה, אבל החלטתי לא, זה של אתמול, של אפל, כן? מי לא שמע על אפל? כן, אתמול פרצו, אני לא יודע את פרטים, בגלל זה לא רציתי להוסיף, כנראה פרצו לפוטוסטרים והצליחו לגנוב תמונות עירום של סלבריטי. אם תחפשו את כמות הכתבות על זה, תגלו שתמונות עירום של כ-100 סלבריטיז מצדיק יותר כתבות מ-300 מיליון כרטיסי אשראי ופרטים אישיים שנגנבו. אגב, סתם מעניין, אם דיברנו על PII, אני מדבר על זה בהמשך, אחד הדברים שמוגדרים כ-PII זה תמונת פנים, אוקיי? תמונה שלכם. הבעיה היא בקיצור לא בעירום, אלא רק מפה ומעלה. אז אנחנו רואים שבכל מקום יש לנו מידע רגיש לא מוצפן. אני רוצה לדבר על עוד מקרה אחד, והוא מקרה קצת יותר מעניין. כי בכל המקרים
הקודמים שהזכרתי, בסדר, אני בטח רובכם הכרתם, אנשים לא מצפינים מידע. אבל פה דווקא יש לנו מקרה של ארגון שמצפין מידע. JP מורגן, זה גם קצת יותר ישן, מסוף שנה שעברה, 465,000 כרטיסי אשראי או מידע של מחזיקי כרטיסי אשראי זלג. למה? The bank typically keeps the personal information of its customers encrypted. כמובן, זה בנק, הוא עובד לפי רגולציה ולפי נהלים, והכל מוצפן בדאטאבייס או obfuscated או מה שצריך. However, they temporarily appeared in plain text in files, log activity. אוקיי? ישבנו, עשינו, השקענו, יש לנו סיסו, יש לנו 3 אנשים שמיועדים רק ללוות את הדיזיין של אפליקציות בפיתוח, ובסוף מה קורה? יושב לנו מישהו וכותב את כל ה-CVV ללוג פייל. אחד הפנטסטים לפני האחרונים שעשינו, אני עשיתי לפני שעברתי מ-Actix לקווטיום, היה לנו איזה לקוח, עושה לנו, אנחנו רוצים דיזיין ריוויו ופנטסט. טוב, עושים דיזיין ריוויו, הכל מושלם. באמת, הוא פיצ'ט קש, הוא מרים לסיסו, עושה, תקשיבו, אבל זה לא יכול להיות שהכל מושלם. אני מכיר את החבר'ה שלי, אבל תקשיב, דיזיין ריוויו זה שאלות, אנחנו לא... איך שאנחנו מתחילים לגעת במערכת, כל כרטיסי האשראי מופיעים ב6 מקומות שונים לא מצפנים, CVVים, כתובות, מה שאתם רוצים, הכל. אז אנחנו חוזרים לאותה בעיה. אז מה בעצם הבעיה? הבעיה היא חוסר היכולת שלנו כמנהלי אבטחת מידע, כאנשים שאמונים על סקיוריטי, לעקוב ולשלוט במה קורה לדאטה שלנו. אוקיי, זו בעיה מאוד קשה. זו בעיה שאנחנו לא אוהבים להודות בה. אבל אני בתור מנהל אבטחת מידע של ארגון שמטפל במידע של מיליוני או מיליארדי לקוחות, אוקיי? שעובר באלפי אפליקציות. כן, תחשבו eBay, תחשבו אדובי. מה אני יודע? כן, אני אומר, תעשו פנטסט, בסדר, אחלה. אבל מה זה קורה? ואנחנו רואים שזה נהיה צ'אלנג' שיותר ויותר מנהלי אבטחת מידע רוצים להתמודד איתו. לאן הוא הולך, מה קורה לו בתוך האפליקציות, ואנחנו גם שמחים לראות שהתעשייה מתחילה להתיישר. תקן PCI האחרון בעצם אומר שחלק מהאחריות של ארגון זה לדעת מה קורה לדאטה שלו. כמובן שמבחינת PCI מעניין אותו בעיקר הדאטה שקשור אליהם, אוקיי, אותו PII זה Credit Card Information שרלוונטי להגנה על כרטיסים, אבל זה נכון לכל אחד. יכול להיות שתכננתם מערכת מעולה, ויש בתוכה איזה קומפוננט ששואב את הדאטה וזורק אותו לאן שאתם לא יודעים עליו. אז באמת קצת דוגמאות לבעיות שאנחנו רואים. בסוף, מי שמטפל בדאטה שלנו זה מערכות, אפליקציות, יישומים, שאו קנינו, או כתבנו, או הבאנו מאיפשהו, הורדנו באופן סורס מהאינטרנט, והם לוקחים את הדאטה הזה. אז הבעיות הבסיסיות הן כמובן ברורות, אוקיי? לא עשינו דיזיין, אנחנו בכלל לא טורחים להחסים מידע רגיש, כשמידע רגיש אומר סיסמאות, כרטיסי אשראי, ברור. PII, מי מכיר את המושג PII? PII, Personally Identifiable Information, מידע שיכול לזהות אתכם. בארץ חוקי הפרייבסי לצערי קצת חלשים, בארצות הברית כל פגיעה שבה נגנב מידע שיכול לזהות מישהו בצורה חד ערכית, אוקיי? נחשב פרייבסי בריץ'. זה רשימה, לדוגמה, זה הרשימה, בוא נגיד ה-acceptable, אבל יכולים להיות עוד דברים. אם אני הצלחתי לגנוב מידע שאומר לי, הרקורד הזה שייך לאבי, אוקיי? אז אני בבעיה. וזה המון מידע. רובנו, במקרה הטוב, מצפינים סיסמאות מכרטיסי אשראי, אבל זה המון מידע. אוקיי, שם, כתובת, טלפון, אימייל, יוזרניים, מידע ביומטרי כמובן, מה שהזכרתי, תמונות פנים, פינגרפרינט של האייפון שלכם. כל מידע כזה, אוקיי, צריך להיות מוצפן את all types, וכמובן עוד מידע, medical records, financial information, כל המידע הרגיש של אנשים. אבל מעבר לזה שאנחנו לא מצפינים מידע בצורה מספקת, אנחנו עושים המון טעויות. אוקיי? וזה רשימה חלקית של טעויות. אז דיברנו על unsalted password hashing, כלומר לעשות hash עם פרוטוקול קבוע כמו SHA, MD5. למה זה רע? זה רע כי יש דאטאבייסים מוכנים
של SHA ו-MD5 ידועים. אוקיי? אם אני עושה הש ללא סולט, כל מה שצריך לעשות זה להוריד את זה מהאינטרנט, להשוות וכו'. הצפנה גרועה, כן? רמז להסיט את כל הצווים באחד, לא נחשב הצפנה, ואני עדיין רואה ארגונים שעושים את זה. שמירה, יכול להיות שאני עושה סולטינג ואנקריפשן סבירים, אבל אני שומע את המפתחות בקליר טקסט. כלומר, הדאטאבייס מוצפן, ולידו יושב המפתח בקליר טקסט. אז לא עשיתי כלום, נכון? כי אני יכול לגנוב אותה. ריספונס רייטינג. בוא נגיד, אם אנחנו מבינים נכון את מה שהיה באפל, אז יכול להיות שזה חלק מהבעיה. אני מחזיר דאטה בקליר טקסט, לפעמים זה חלק מהפונקציונליות, אבל זה משהו שצריך להשתדל להימנע ממנו. אין סיבה, כשאתם נכנסים לראות את רשימת כרטיסי האשראי שלכם, שהאפליקציה תחזיר את רשימת כרטיסי האשראי עם המספרים המלאים. אתם תופתעו באיזה אחוז מהאתרים שאתם עושים דרופ דאון, אתם רואים כוכביות, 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 4 ספרות אחרונות. בלא מעט מהם, אם תעשו view source, יש את כל הכרטיס בפנים. כן, כן. פחות היום, שוב, ה-PCI עובד, אבל זה שם. אז לא להחליף ברספונס. לוגים זה אחת המכות הגדולות של העולם, באמת, לוגים. כל פעם אני נתקל בזה, היה לנו לקוח שעבד עם איזשהו third party, שעושה לו סליקה של כרטיסי אשראי, איזה יום היה באג, המפתח אמר, טוב, אני ארשום ללוג פייל כל טרנזקציה לפני שאני מוציא אותה ל-third party, כמובן שהוא שכח להוריד את זה אחרי שהבאג נפטר, באנו, אנחנו רואים שם קבצים על קבצים עם אלפי טרנזקציות, כל הכרטיסי אשראי. קבצים זמניים, עוד פעם, שומרים מידע בקבצים זמניים, דיבאג זה גרסה חברה שלו, דיבאג זה מחלה מאוד קשה. למה? כי אתם מביאים איזו חברה שתעשה לכם פנטסט, והיא עושה פנטסט או אפילו סטטיק אנליסיס או כל בדיקה בסביבה שהיא עובדת, ואז יום אחד, עוד פעם, יש באג ומישהו מדליק את הדיבאג פלג. כשהוא מדליק את הדיבאג פלג, האפליקציה מתנהגת אחרת. פתאום היא רושמת הרבה מידע שלפני זה היא לא רשמה. ושוב, יש לנו זליגה של מידע. שליחה לצד ג', אוקיי? אני בסדר, אני מצפין הכל, אבל בסוף אני צריך לשלוח את זה למישהו אחר. לפעמים אני באמת צריך לשלוח את זה למישהו, וזה בסדר, במיוחד אם בדקתי מולו שהוא מטפל במידע שלי כמו שצריך. לפעמים אני סתם שולח את זה בטעות, כי ה-URL שהמפתח בנה כלל בתוכו איזה משהו שהיה לו יותר קל כך. אוקיי? אז שליחה לצד ג' שהיא unintentional או intentional מסיבות ברורות. ונושא שאני אגע בו פחות, אבל שווה כמובן לדבר עליו בהקשר של אירועי כמו טארגט ונימן מרקוס, שמירה של מידע גלוי בזיכרון. אוקיי? העברתי את הכרטיס אשראי, נכון? בעמדה, קראתי אותו, הצפנתי אותו, בדרך הוא ישב לי בזיכרון. אני פחות מדבר עליו, לצערנו, נכון להיום בעולם הווב, שהוא עולם שיותר רלוונטי לכלי שנראה לכם היום, זה לא מאוד פתיר. הוא מאוד רלוונטי לעולם ה-point of sale, ונדמה לי שיש הרצאה פה יותר מאוחר של ניב שמדברת על עולם ה-point of sale, שבו מלוורים שנכנסים לזיכרון זה אישו. אבל זה לא רק בזיכרון, גם הוא מגיע לסוואפ פייל, כשאתה יודע, הוא נשאר בדיסק. נכון. אז מה בכל זאת אם נגיד לכם שיש לנו פתרון לבעיה הזאת של לאן הולך הדאטה, מה קורה איתו, מה עושים איתו. והוא בא ברמה של runtime data tracking. אז לפני שאני אגיע לפתרון, אני רוצה לדבר קצת על מה זה runtime analysis לטובת מי שלא מכיר. runtime analysis בשמו YAST, אם אתם מכירים, יש DAST שזה סקנרים, SAST שזה static code analysis, ו-YAST שזה runtime code analysis. ויותר מזה גם data analysis. בעצם טכנולוגיה שמאפשרת לי לנתח קוד שרץ באפליקציה, בזיכרון, בזמן ריצה, על ידי זה שאני מתחבר לפרוסס. איך אני מתחבר, נדבר על זה עוד שנייה. מאפשר לי כמובן לראות איך הקוד רץ, תחשבו כמו דיבאגר. אני רואה ממש כל line of execution, ומאפשר לי גם
להסתכל על הדאטה, ופה אחד היתרונות על פני למשל Static Analysis, היכולת שלי לראות את הדאטה ב-real time שעובר דרך האפליקציה. כן, זה מאוד רלוונטי למה שדיברנו עליו. כל כרטיס אשראי, כל סיסמה, כל דבר שעובר, אני רואה איפה הוא נכנס, אני רואה לאן הוא הולך. ומאפשר לי בעצם לנתח את ההתנהגות של הקוד בזמן ריצה של האפליקציה. שוב, אני מדבר עכשיו בקונטקסט של ווב, זה לא מוגבל לווב, אבל לצורך הדוגמאות בקונטקסט של ווב. אז דוגמה לארכיטקטורה של YASP-C, שוב, החלק החשוב הוא האג'נט, אוקיי? אג'נט שיושב על השרת, ובעצם מתחבר לפרוססים. האג'נט הזה מקבל הוראות למה לעשות פרוססים, אפשר להשתמש ב-YASP להרבה דברים, לא רק לדאטה טרקינג, אלא בכלל לזהות vulnerabilities וכו'. והוא מגיב, כשמתקבלת בקשת HTTP, אותו agent מנתח מה האפליקציה עושה. ועל ידי בנייה של בקשות HTTP מתאימות, שעבור vulnerabilities מסוימים זה יכול להיות ממש ליצור התקפה, עבור דאטה זה פשוט לראות יוזרים משתמשים באפליקציה, אני יכול לנתח מה קורה. אז מה אפשר לנתח בעזרת האג'נט הזה? הכל, אוקיי? זה אג'נט שעושה בוקינג לממורי של הפרוסס. אני יכול לראות כל מה שקורה באפליקציה, כל שורה של קוד, כל פעם שנוצר HTTP request, כל פעם שפרמטר נקרא מה-HTTP request, כל פעם שפרמטר עובר מסטרינג א' לסטרינג ב', כל פעולה על סטרינגים, כל קריאה לדאטאבייס, כל קריאה לפייל סיסטם, כל קריאה לכל דאטה רפוזיטורי שהוא, כל דבר שקורה בממורי, אם אני מצפין עכשיו נתונים, אני יכול לראות את זה, הפעלה של פונקציות הצפנה, הכל, אוקיי? תחשבו שאתם יושבים עם דיבאגר, עושים סטפ על כל האפליקציה שרצה, רק בצורה אוטומטית כדי שזה יעבוד מספיק מהר. איך אנחנו עושים את המוניטורינג הזה? אז יש כל מיני טכנולוגיות ושיטות, חלקם מיושמות בעולם, חלקם יותר תיאורטיות. אינסטרומנטיישן, מי מכיר מה זה אינסטרומנטיישן? ערך כמו PII. לא אותם ידיים אבל. אינסטרומנטיישן זה ממשק שנותנות סביבות כמו Java ו.NET, שמאפשר בעצם פרופיילינג, מאפשר להזריק קוד לתוך, לפני ואחרי כל שורת קוד, במקור לבדיקות ביצועים, אבל אנחנו משתמשים בו הרבה היום ל-runtime analysis. יש היום כבר כמה חברות בשוק שעושות runtime analysis, אנחנו כבר לא לבד, ורובם עושות את זה בעזרת instrumentation. instrumentation ממשק מאוד נוח, רלוונטי רק לטכנולוגיות שבהם הוא קיים. דיבאגינג, פשוט להתחבר, לסמלץ כאילו אתם דיבאגר, נכון? אמרתי, זה כמו דיבאגר שעושה סטפ, למה לא לעשות את זה בדיבאג? דיבאג זה אחלה, אני יכול לשים ברייק פוינטים איפה שאני רוצה, לקרוא את מה שאני רוצה. Modify Runtime Environment, אחת הטכנולוגיות שהאמת דיברתי עליהן תיאורטית בעבר, והיום יש חברה שעושה את זה, ממש שינו את ה-Java Framework עצמו, בשביל לעשות Runtime Analysis. זה אומר שלא צריך פרופיילינג, לא צריך אינסטרומנטיישן, פשוט מחליפים לך את ה-Java Runtime, וה-Java Runtime המשופר שלהם מסתכל על הקוד ויודע להוציא ממנו את המידע, ועוד כל מיני שיטות. אז באמת, המון דרכים היום, העולם הזה מאוד צומח, Runtime מתקדם, ואנחנו רואים כל מיני innovation בתחום, בגלל שהוא נותן לנו כל כך הרבה דברים. כשבאמת אפשר בגדול לעשות runtime monitoring להכל. אוקיי? יותר קל בעולם המודרני, .NET, Java, PHP וכו'. תיאורטית אפשר לעשות את זה גם ל-C, זה רק קצת יותר קשה. קיימים כלים מאוד open source. מה? קיימים כלים לנייטיב. כן, יש כלים לנייטיב, אפשר גם לדבק נייטיב, נכון? כמו שאנחנו מדבקים נייטיב, אפשר... אני מסכים, אנחנו היום לא עושים לנייטיב. אני אומר שאפשר, אנחנו לא עושים, זה יותר מורכב. זה ללא ספק יותר מורכב לעשות את זה לנייטיב, אפשר לעשות את זה לשפות גבוהות כאלה. לעשות את זה על מערכת הפעלה? מה קורה במערכת הפעלה שקוראים אירועים במערכת הפעלה?
אפשר לעשות את זה במערכת ההפעלה. הרבה פעמים זה פשוט דורש ממך לעבוד הרבה יותר קשה ולהבין פחות מה קורה. כי אתה רוצה, לצורך העניין, כשאני היום מסתכל, שים שנייה את נושא הדאטה בצד, כשאני היום מסתכל על לזהות SQL injection נגיד, אני רוצה לבוא ולהיות מסוגל להגיד לך, זה נמצא בשורת קוד הזאת. שורת קוד הזאת, להגיע ממערכת הפעלה למה שורת הקוד הזאת בנוטנט, זה עבודה קשה. אבל לראות איזה אספקטים השתנו במערכת לאחר תקיפה, זה נשמע לי כמו, אם אתה תיקח מנתר כל האספקטים שהקשו אליהם, נגיד ברג'סטרים, איפה לכו, לאן לכו, לאיזה נתונים לכו, באיזה מקום, יכול להיות שאפשר להשתמש בזה. יכול להיות, שוב, אני מסתכל על דברים אחרים, אני פחות מסתכל על רג'סטרי, אני מסתכל על user data, על consumer data וכו'. אז עוד פעם, אז רק, מה זה יאס? אמרנו, אז רק דוגמה בסיסית, אם אנחנו מסתכלים על הבסיס של יאס, יאס במקור הוא לא התחיל בשביל דאטה, הוא התחיל בשביל למצוא vulnerabilities בקוד. דוגמה פשוטה, SQL injection, אוקיי? יש לי פה איזשהו SQL injection עם מרכיבים פוסטרים, נכון? פשוט. ואני יכול לייצר, סליחה, הקוד הזה מייצר את השאילתה הזאת. את השאילתה הזאת אתם לא תראו בקוד, היא נוצרת בזיכרון, נכון? אם אני אחפש אותה בקוד אני לא אראה אותה, בקוד היא מופיעה ככה. אבל הדבר הזה מייצר את השאילתה הזאת. כשאני מייצר התקפה ובמקביל מנטר בעזרת runtime analysis, אני רואה שפתאום השאילתה הזאת נוצרת אחרת בזיכרון. בדרך הזאת אני יכול לוודא למשל שיש לי SQL injection. שוב, זה ממש על קצה המזלג, מי שרוצה לשמוע יותר, עשיתי איזו הרצאה לפני שנתיים, היא אפילו אונליין באינטרנט. אבל הדבר הבא שאנחנו יכולים לעשות ביאס, וזה מה שאנחנו רוצים לדבר עליו, הוא tracking of sensitive data. tracking of sensitive data זה אחלה. למה? כי כמו שאמרתי אחד היתרונות, אני רואה את מה קורה במערכת, אני יכול לעבוד בסביבות שהן end-tier, כלומר יש לי front-end, back-end שקורא לדאטאבייס, שקורא ל-web service, אני יכול לזרוק אייג'נטים על כולם ולראות מה קורה בכל אחד ואחד מהם, אוקיי? ולדעת בדיוק לאן הולך הדאטה שלי. ואז אני יכול להתחיל לנטר את כל השמירות של הדאטה, אוקיי? כתיבה לפייל, כתיבה לדאטאבייס, שליחה ל-HTTP או לסוקט. אני יכול לזהות כשמשתמשים בפונקציות encryption, טובות, רעות, וכו', עם סוד, בלי סוד. אני יכול לזהות הכל. כשאת הדבר הזה אפשר לעשות גם בצורה פסיבית, כלומר רק לשבת ולהקשיב, ואז אני יכול לזהות דאטה לפי פורמטינג שלו, קרדיט קארד או איזשהו פורמטינג. אני יכול לקחת את זה למקום יותר מתקדם, הוא אקטיבי, שבו אני שולח את הריקווסט, ואז אני אומר, השדה הזה אמור להיות medical claim number, אני רוצה לוודא, אני שם משהו ספציפי שאני יודע לחפש בהמשך הדרך. בכל מקרה, אני יושב ואני מנטר את כל הדברים, וכשאני מוצא משהו, לא רק שאני מוצא את זה שהוא נכתב או זלג באיזושהי צורה לא מאובטחת, אני גם יכול להראות לכם בדיוק איפה בקוד זה קרה, מה השורת קוד שגרמה לבעיה הזאת. אז את הטכנולוגיה הזאת, שאנחנו, שוב, אנחנו עובדים על יאס הרבה שנים להרבה דברים, אבל ספציפית את הטכנולוגיה הזאת של דאטה טרקינג, אנחנו מציעים עכשיו לחינם. אנחנו מוצאים כלי חינמי, שכל אחד מכם יכול להשתמש בו אצלו, בסביבה שלו, בשביל לנטר ולראות מה קורה לדאטה שלו. כשאנחנו מדברים על דאטה סט, יחסית בסיסיים כמובן, זה כלי מאוד פשוט, מתקינים, מריצים, והוא מוצא, אין הרבה קונפיגורציה לטוב ולרע. אנחנו יודעים לזהות credit card, social security numbers, email, phone numbers, ו-username וסיסמה, נדבר על זה תכף בסייג מסוים. What's the catch? מה? What's the catch? There's no catch, go and download. אני זה קורא לכם אותו. מה? כשאתם מוצאים את כרטיסי אשראי, אז שולחים את זה אליכם. אנחנו לא עושים כלום. חבר'ה,
חברות מסחריות ידועות בזה שהן משחררות כלים חינמיים לטובת הקהילה. אנחנו לא הראשונים ולא האחרונים. רגע, חינמי או קוד פתוח? מה? חינמי או קוד פתוח? חינמי, לא קוד פתוח. אז מה אנחנו עושים? אז כאמור, אנחנו משתמשים בטכנולוגיית יאס לעשות דאטה טרקינג, אנחנו מסתכלים על כתיבה לדאטאבייס ופיילים, כרגע בגרסה הנוכחית, ומראים לכם את הקוד, זה תומך בדוטנט וג'אווה כרגע, ובואו נעבור לדמו, כי זה נראה לי הכי שווה. רגע. הבוקר הוא קרס לי, אני מקווה שעכשיו הוא לא יקרוס. מה? לא הכלי קרס לי, ה-VM קרס לי. אתמול בערב בדקתי הכל, הבוקר אני מעלה את ה-VM, בלוסקרין. טוב, יאללה. זה דאטה האונד, דאבל קליק, סטאפ פשוט מאוד. נקסט. מטעמי פשטות, אין פה ניהול משתמשים מסובך, כשאתם מתקינים אותו, אתם נותנים לו יוזרניים ופסוורד. זה פורט, כמובן ששכחתי את הפורט שלי. אם אתם תוהים למה אני משנה את זה, יש לי כל כך הרבה ג'אנק על הסביבת הזאת שזה כבר פורט תפוס. טוב, מתקין דאטה האונד. יש URL בשקף הבא, איך מה? טוב, פיניש, יופי. בואו נפתח בראוזר. התקנתי אותו, אני ניגש אליו, עושה לוגין, רצוי להשתדל לזכור את הסיסמה ששמתי לפני שנייה. מכיוון, טוב, הרזולוציה פה קצת עגומה, מכיוון מכיוון שזה פעם ראשונה שאתם נכנסים, הוא מעביר אתכם ישר למסך קונפיגורציה, בפעמים הבאות הוא יהיה זמין מילים, הוא שואל אתכם למה אתם רוצים לעשות מוניטור. בדיפולט להכל, כשמה ש-excluded זה regular expressions שעשויים לייצר הרבה false positives, כמו מספרי טלפון שהם בלי מקף, הם בעצם סתם 9 ספרות, אז אתם יודעים, יכול לעשות כל מיני false hits. אתם אומרים מה אתם רוצים, ו-Java או .NET או both. אתם לא צריכים להגדיר פה איזה אפליקציות, אנחנו פשוט יושבים ומחפשים הכל. מי שזה כואב לו, יש איזה advanced configuration שמאפשר לעשות exclude, אבל בעיקרון, שוב, זה מעט בסביבות בדיקות, כן? אז רוצו, פשוט עושים save and continue, ו-start monitoring. זהו. מרגע זה, הכלי יושב ומקשיב. עוד. עכשיו אני אלך לאפליקציה דמו שלי, שלא רואים פה. אוקיי. לופטגשפט בנק, מי שמכיר אותנו מימי אקטיקס מכיר את האפליקציה. אני אלך סתם לעשות איזושהי פעולה שהיא עדיין לא פעולה מעניינת. אוקיי, ניגשתי לחיפוש ברנץ', ואתם יכולים לראות, עוד אין אלרטים, אבל הוא אומר, תראו, התחלתי לראות ריקווסטים. אני רואה פניות לדאטאבייס, הוא מראה לכם פה באיזשהו סקרול, סתם שתראו שמשהו קורה, שתוכלו לראות שזה עובד כמו שצריך, ועכשיו בואו נלך לרשום יוזר חדש. מה? 2 דקות אני מסיים. Open an account, username. אז מה זה מנטר? אתה לא כל אפליקיישן על הקליינט בתוך הבראוזר? לא, בסדר. הסרבר שלך רץ על אותו מקום. הסרבר שלי רץ ב-VM. נו. ABC, בלה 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 דוט קום. ונוסיף פה כרטיס אשראי. אין פה הרבה
input validation, אל תדאג. אוקיי, יצרתי יוזר, עכשיו אני חוזר לדאטה האונד, ואתם רואים, עכשיו מופיע לי אלרטים. דאטה האונד זיהה, שאותה אפליקציה שרצה אצלכם בשרת, יש בה נשמר מידע. אני יכול ללכת פה בדאטאבייס, הוא מראה לי את כל האינסידנטס, מראה לי איזה דאטה, ונותן לי את ה-source code, זאת השאילתה, פה למטה ה-source code שייצר אותה, כל המידע על איך לזהות ואיך לתקן. זהו, פשוט. כלי מאוד פשוט, חינמי. אנחנו עדיין בבטא, כשתיגשו לאתר הוא יגיע לכם שאנחנו בפרייבט בטא, תזינו פרטים, ניתן לכם לינק להורדה, אני מקווה שהוא יצא בלא בטא בשבועות הקרובים. זהו, אז כל אחד יכול עכשיו ליהנות מכלי חינמי לדאטה טרקינג ולמנוע דאטה בריצ'ס לפני שהם קורים. זה ה-URL, אתם פשוט יכולים לרשום quote data hound בגוגל וזה מגיע לשם. שאלות קצרות, כי אבי פה עושה לי סימנים שאני חורג מהזמן שלי. מה? שאלות? אם יש לי יותר מ-JVM אחד במכונה, זה גם תומך? כן. זאת אומרת, כל ה-JVMים עברו אינסטרומנטציה. כן, וספציפית בג'אווה בשונה מ.NET צריך להדליק משהו בקונפיגוריישן, זה כתוב בהוראות, ב.NET לא צריך, אבל אנחנו עובדים על כל מה שיש בשרת. עוד ש... מה? PHP טרם. זה לא? כרגע לא. תומכים באפליקציות ג'אווה לינוקס? בקרוב. כשנצא מהבטא יהיה גם agent לינוקסי. כרגע מה שראיתי לכם זה הווינדוזי, אנחנו עובדים עכשיו גם על הלינוקסי, כן. היה שם עוד שאלה למעלה? לא. טוב,